פרוץ מלחמת השחרור בשנת 1948 ובעוד צהל נלחם על מדינתנו, יצא לאוויר העולם אלבום הבכורה של זמרת צעירה עונה לשם שושנה דמרי. האלבום נקרא על שם להיטה המצליח ביותר, כלניות, שיר שכתב נתן אלתרמן והלחין משה וילנסקי. הוא חובר כפזמון סנטימנטלי עבור התוכנית השנייה של תיאטרון לילה לא בינואר 1945. עם ביצוע הבכורה, הפך ללהיט היישוב העברי בזמן המשטר הבריטי. כיוון שהצנחנים הבריטים ששרתו בארץ חבשו כומתות אדומות, הציבור הישראלי כינה אותם בלעג כלניות, וכמחאה הוציא המשטר הבריטי צו איסור נגד השמעת השיר. השיר נכתב על ידי אלתרמן בעקבות בקשתו של משה ולין, מנהל תיאטרון לילה לא, והולחן על ידי משה וילנסקי תוך יום אחד בלבד. כששמע תחילה את השיר, סרבה דמרי לבצע אותו, בטענה שהוא מוזר, ומילותיו אינן מדברות אליה. לאחר ביצוע הבכורה ותשואות הקהל, השתכנעה כי טעתה. לאורך השנים בוצע השיר על ידי זמרות כחווה אלברשטיין, זהבה בן וירדן הארזי, ושולב ב-52 אלבומים שונים. קלניות, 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 אדם דמות אדמוניות.